היי, שלום לך, עוזבת עבודה? כן, היה טוב, וטוב שהיה. רגע, לפני שאת סוגרת את הארגז, את הפנסיה שלך הרסת גם? את הפנסיה שלי? עוזבת מקום עבודה? אל תשאיר את החיסכון הפנסיוני שנצבר לך מאחור. מאחור, קצת דרמטי, לא? החיסכון הפנסיוני מלווה אותך לאורך כל שנות העבודה וגם אחרי. במעבר בין עבודות חשוב שתמשיכי לדאוג לו. דברי איתי פרקטית, איך עושים את זה? דואגים לבצע שני דברים עיקריים. להחליט על כספי הפיצויים ולשמור על רצף הזכויות הפנסיוניות. דבר ראשון, מה לעשות עם כספי הפיצויים? תאילנד? רגע, לא כל כך מהר. הפיצויים הם חלק מהחיסכון הפנסיוני שנצבר לך. משיכה שלהם מקרן פנסיה, לדוגמה, יכולה להקטין משמעותית את הקצבה שצפויה לך כשתפרשי. אז למרות הפיתוי הגדול, מומלץ לא למהר למשוך את הפיצויים במעבר בין עבודות לפני שמתייעצים. אוקיי, ונגיד שהחלטתי לא לגעת בפיצויים? מצוין. אז עכשיו אני הולכת לספר לך משהו שאולי לא ידעת על הפיצויים. רגע, זה נראה לי חשוב, אני רושמת. יש שני סוגים של פיצויים. חשוב שתביני באיזה סוג מדובר, כדי לקבל את ההחלטה המושכלת לגביהם. סוגים של פיצויים? שני סוגי הפיצויים הם פיצויים הוניים, הפיצויים שהופקדו עד 2008, ופיצויים לקצבה, הם הפיצויים שהופקדו אחרי 2008. לגבי הפיצויים ההוניים, תוכלי להחליט שישארו בחיסכון, וישארו איתך ויעברו איתך למעסיק הבא, ואולי גם למעסיק שאחריו וכן הלאה. עושים את זה על ידי מה שנקרא בשפה המקצועית רצף זכויות פיצויים. אז מעבירים ממעסיק למעסיק למעסיק, אבל איך זה עוזר לי בדיוק? רצף זכויות פיצויים יאפשר לך לא לשלם עכשיו את המס על הפיצויים. ואם יש לי פיצויים לקצבה, כך קראת להם? על פיצויי הקצבה תוכלי לבצע רצף קצבה. כלומר, להחליט כבר עכשיו שלא תמשכי אותם עד גיל הפרישה. זה עוד רחוק, אבל במצב הזה כשתפרשי, תהיה לך אפשרות להחליט האם לקבל אותם גם כקצבה חודשית, או למשוך כסכום חד פעמי בכפוף לכללי המס. אגב, אם בכל זאת תחליטי למשוך את הפיצויים שלך עכשיו, לא משנה מאיזה סוג, תוכלי לנצל עליהם פטור ממס. וכך להקטין את גובה המס שתצטרכי לשלם. שמעתי שמדובר בפטור ממס משמעותי. נכון, אבל יש כאן קאץ'. אם בכל סיום עבודה תנצלי פטור ממס על משיכת הפיצויים ומענקי הפרישה, הפטור ממס שתהיי זכאית לקבל על הקצבה בגיל הפרישה לפנסיה יקטן בהתאם. כן למשוך פיצויים, לא למשוך אותם, לנצל פטור ממס, לא לנצל. היכרות עם סוגי הפיצויים וקבלת החלטה עליהם היא עסק מורכב, אבל אם תתעלמי מהנושא את עלולה להפסיד וחבל. להפסיד? לא, זה לא בא בחשבון. עוזבת עבודה, תסתכלי לפיצויים בעיניים. הכירי את החובות והזכויות שלך וקבלי את ההחלטות המתאימות לצרכים ולמטרות שלך. הנושא השני שחשוב שתיקחי בחשבון, עכשיו שאת עוזבת עבודה, הוא שמירה על הזכויות והביטוחים שנצברו לך. איך ביטוח קשור לחיסכון הפנסיוני? יכול מאוד להיות שהמוצר הפנסיוני שלך כולל גם כיסויים ביטוחיים שמאפשרים לך לקבל קצבה חודשית, במקרה שתאבדי את כושר העבודה, ולמשפחה שלך לקבל קצבה או סכום חד פעמי אם חלילה תלכי לעולמך. אז עכשיו שעזבתי עבודה אני לא מבוטחת, וגם תומר שלי לא מבוטח, אם חלילה אלך לעולמי. אל תדאגי, יש לזה פתרון. תוכלי להמשיך את הרצף הביטוחי ולשמר את הזכויות שלך באמצעות הסדר ריסק. הסדר וואט? הסדר ריסק יאפשר לך להפקיד בכל חודש סכום מופחת לקרן הפנסיה או לביטוח המנהלים, וככה לשמור על הכיסוי הביטוחי הקיים. בנוסף, תוכלי לחדש את ההפקדות המלאות בעבודה הבאה, באותם תנאים שהיו לפני הפסקת העבודה. אז איך אני מסדירה את ההסדר הזה? פשוט, תפני לחברה שמנהלת לך את המוצר הפנסיוני. תני לראות שהבנתי. אני עוזבת עבודה, אז אני צריכה לדאוג לפיצויים ולשמר את רצף הזכויות הפנסיוניות. אוקיי, טוב, לילך, עשית לי סדר. אבל אני עדיין חוששת שאני אפספס משהו. אל תפספסו, תתייעצו. עוזבים עבודה, בואו לנו לייעוץ פנסיוני ותכנון פרישה ונעזור לכם לקבל את ההחלטות המתאימות לצרכים שלכם גם בצומת הזה. פנסיה בפנים. אפשר לעזוב בשקט.